פרחים כתבנו, יופי אין לו סוף, אבא ואקטור. אדון, כל הכבוד צבי. איזה יופי. צבי המוביל. תגיד המוביל. אני הכתב, מוביל את חבריי, מוביל את חבריי, לעלות מהקרון, ניסה לחגיגה, נשאיר וגם נוטה, גדלתי בשנה. צבי במתקן. אחת, אחת. זה לאמא, תגיד זה לאמא. כל הכבוד. איזה מיטה יש למיטה? דבר שלום. שנים ארוכות מטריה מיוחדת, מטריה של יום הולדת של רכות מתוקות. אתה רוצה? בוא נסגור. בוא צבי. עכשיו, לאט. לאט, לא. רגע, בוא נסובב. לצד שני. בוא תרגיח עולה, בוא נראה את הצד. רגע. למעלה, קדימה כולה. ושתיים, ושלוש, וארבע, אחד לשנה. כן תזכה לשנה הבאה. אחות הקודש. לא צריך לקחת את זה כאן. כתוב כאן. רגע שעה אחת, מה כתוב כאן? לא רוצים נטו. שעה אחת נקפיא. וואו! מה כתוב כאן? תגידי שלום לרבקה. רגע, תצביעי. רגע. לא, יש לי עוד שניים. מה כתוב כאן? מה כתוב? אפשר כאן כתוב. תתביישת בובי. איזה כיף! דודי, איך היה? בסדר גמור. כן? קודם כל זה אורז לא מהסופר. זה אורז לא מהסופר. רוצה לאכול את כל הענבים האלו? כן. יאללה בוא. מה ההבדל פולינה? איזה אורז זה? היו שני האחים הגדולים, שלו היו אורי ואיש. שנה נפלאה שהסתיימה. שנה בחממה ובבית הגידול המופלא שלך. עשית כל כך הרבה עבור ילדינו. עזרת להם לגדול ולהתפתח, חינכת אותם, ארגנת להם את סדר היום. וגם חברה. אוהבים אותך מאוד, מעריכים כל יום וכל שעה של עבודה באמת קשה.
ומאחלים לך עוד שנים רבות של בריאות. היא דדה. אריאל. לחייך.